נציב יום בלחש. אמן. חומרת המחלוקת. הגאון מווילנה כותב בספרו אבן שלמה, חמישה מיני ערב רב יש בישראל. אחד זה בעלי מחלוקת בלשון הרע, שניים בעלי תאווה, שלוש הצבועים שאין תוכם כברם, ארבע רודפים אחר הכבוד לעשות להם שם, חמש הרודפים אחר הממון. יש כאלה שאני מכיר בהם שיש בהם את כל החמישה ביחד. ובעלי מחלוקת הם גרועים מכולם, והם נקראים עמלקים. ואין בן דוד בעד שיכלו מן העולם. אלו דברים מבהילים וחמורים שכתב הגאון מווילנה על בעלי המחלוקת, שמגדיר אותם כעמלקים בערב רב. פעמים אנשים חושבים מותר לעשות מחלוקת על דברים שנראים כמפריעים להם, וזה לא כל כך נורא. אבל צריך לדעת מהמחלוקת צריך לברוח כמו אש. מחלוקת זה חלק מוות, מפני שאש יכולה לשרוף לא רק את הגוף אלא גם את הנשמה. רואים זאת מקורח. המדרש שואל מה ראה קורח לשטות זו לחלוק על משה רבנו, רבן של ישראל. מתרץ המדרש, עינו התעטו, ראה שהוא עתיד לצאת ממנו שמואל הנביא. אמר בטח לי לא יקרה כלום, והרשה לעצמו לעשות מחלוקת עם משה רבנו. ומה קרה? ירדו הוא ואנשיו חיים שאולה. ומי היה קורח? וכי הוא היה רשע כל ימיו ורודף אחרי כבוד ושררה? לא. היה לו רוח הקודש. מי זוכה לזה? רק אדם קדוש וצדיק ולומד תורה יומם ולילה. קורח היה כזה, ועל ידי שעשה מחלוקת עם משה, ירדו הוא ואנשיו חיים שאולה. וכותב רבנו בחיה שזה המדור השביעי הקשה ביותר בגיהנום, שאול. אז אדם שלמד כל כך הרבה וקיים מצוות בקדושה וטהרה, כל התורה שלו לא יכלה להגן עליו מפני המחלוקת. וכאן רואים כמה היא חמורה. מחלוקת יוצרת שנאת חינם. בית המקדש הראשון נחרב בגין שלוש עבירות חמורות שבתורה. מקדש שני נחרב מפני שנאת חינם. מה חמור יותר? אם מקדש ראשון נבנה לאחר 70 שנה והשני לא נבנה עד עכשיו, זאת אומרת ששנאת חינם יותר חמור מכל העבירות, וזה הגורם לעיכוב הגאולה. בעלי מחלוקת מספרים גם לשון הרע, ואנשים מפסידים בגלל זה גם עולם הזה וגם עולם הבא. היא גורמת גם לחילול השם. בני משפחה ושכנים רואים אדם מתנהג ועושה מחלוקת עם קרובים ושכנים, חילול השם. עבירה חמורה מאוד בתורה. גמרא ביום הפיבה אומרת, ישנם ארבעה
חילוקי כפרה. עבר אדם על מצוות עשה וחזר בתשובה, אינו זז משם עד שמוחלין לו. עבר על מצוות לא תעשה, תשובה תולה ויום הכיפורים מכפר לו. עבר על כריתות ומיתות בדין, תשובה ויום הכיפורים תולין, ואיסורים שבאים עליו מכפרים לו. עבר על חילול השם, תשובה ויום הכיפורים ואיסורים שבאים עליו תולין, ויום המיתה מכפר. מכאן שחילול השם עבירה חמורה ביותר בתורה, והוא בעל מחלוקת נכשל בזה. עכשיו יחשוב אדם, האם שווה לו לעבור על כל העבירות החמורות במחלוקת שהוא עושה? איזה רווח יצא לו? ודאי שלא יצא לו. לפעמים אדם חושב, אם אני לא אריב איתו, אני לא אקבל מה שמגיע לי או מה שאני רוצה. אבל נשאל אותו, תהיה מוכן לחלל שבת בשביל לקבל את הדבר שאתה רוצה? ודאי שלא תחלל שבת בשביל דבר שאתה רוצה. אז למה מחלוקת כן? זה עבירה וזה עבירה. תהיה מוכן לאכול חזיר כדי לקבל מה שאתה רוצה? ודאי שיענה לא ולא. ואיסור מחלוקת חמור יותר מחילול שבת ואכילת חזיר. והגאון קורא לו עמלק, ערב רב. האם שנאת חינם שהוא גורם וחילול השם ולשון הרע שווה את כל זה בשביל דבר שהוא רוצה? זה החשבון שכל אחד צריך לעשות. רואים הרבה ניסיונות, צרות ואיסורים, בעיות של גירושין, חינוך ירוד, נוער נושר. אם אדם יעשה קצת חשבון נפש, יראה אם זה לא בא מזה, האם זה לא בגלל מחלוקת שנאת חינם מלשון הרע? ריבותינו אומרים, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. זאת אומרת, אם היה בנוי, היה נחרב בימינו. וכל אחד צריך לעשות חשבון נפש, אם לא הוא מעכב את הגאולה בעשיית מחלוקת וריבוי שנאת חינם בעם ישראל. ריבותינו אומרים, אדם שאינו מדבר עם חברו מחמת איבה במשך 3 ימים, הוא נכנס בגדר שנאת חינם. ואותו אדם שומע פתאום טרגדיה או חלילה פיגוע, כואב לו, לוקח את זה קשה. אבל אפשר שהוא הגורם. כל אחד שמרבה שנאת חינם בעם ישראל גורם לעיכוב גאולה ולגלות מתמשכת. חייבים לברוח ממחלוקות, להרבות באהבת חינם ולקרב את הגאולה השלמה. בחור שהציעו לו שידוך מאוד מתאים, עמדו להתחתן. התברר שהאבא של המשודכת גר ביישוב שיש בו מחלוקת בקהילה, והוא היה מעורב במחלוקת. בתנאים שעשו קודם החתונה, אמר האבא של המשודכת שהזוג יגורו ביישוב שלו, והוא יממן להם דירה והוצאות. הלך הבחור להתייעץ עם הרב הגאון, הרב שטיינמן, זיכרונו לחיי העולם הבא, האם עליו לחשוש לזה שהאבא מעורה במחלוקת?
אמר לו הרב, במקום שיש מחלוקת לא גרים. שאל אותו, ואם השידוך יתפרק? אמר שיתפרק. במקום של מחלוקת לא גרים. דברים מדהימים. לא חתן עושה מחלוקת, אלא מבקשים ממנו לגור במקום של מחלוקת. הוא עתיד להפסיד גם כלה וגם דירה. ורק לא לגור במקום מחלוקת, עד כמה הדברים נוראים. משפחה ענפה, התעוררה במחלוקת, אבא, אחים, אחיות. מה עושים? מי אשם? מי לא בסדר? הרי במחלוקת קורח גם תינוקות בני יומם נבלעו באדמה. למה? הם לא חטאו. בכל מקום שיש מחלוקת יש שריפה, אש לוהטת. והיא לא מבדילה בין גדולים לקטנים, בין צודקים ללא צודקים, בין אשמים ללא אשמים. כשיש אש מכלה הכל. חייבים להשקיט את המחלוקת. אחרי מספר שבועות הנכדה בת 10 לא חשה בטוב, הופנתה לבית חולים. עשו בדיקות, לא מצאו את הבעיה והיא בסכנה ממשית. כל המשפחה כמרקחה. הרופאים לא יודעים מה לעשות. עובר יום ועוד יום ואין פתרון. מישהו הציע להם, תתפייסו. האבא הסכים. כי כשיש צרות, הלב נפתח. וראה פלא. באותו ערב כבר הודיעו הרופאים שהילדה, מצבה משתפר, 80%. השמחה במשפחה גדלה עד למות. עבר זמן ושוב התדרדר מצב הילדה. האחות הגדולה של אבי הילדה פנתה לאותו מקורב שאמר להם, אמנם הם פייסו את אבא, אבל אותי הם לא פייסו. הם פגעו בי מאוד. חצי שנה אני לא שקטה מזה. צריך להגיד להם את זה, אין מה להפסיד, רק להרוויח. כך עשו. הלכו להורי הילדה, שהאחות לא רגועה מהם. פיסו אותה. קנו לה מתנה גדולה. תוך מספר ימים הילדה הבריאה ויצאה מבית החולים. ילדה בת 10. נכנסת לבית חולים בגלל מחלוקת ויוצאת שעשו שלום. בלי תרופות, הרופאים לא יודעים מה לעשות. מה הם מבינים במחלוקת? עלינו לדעת שיסוד היסודות בין אדם לחברו. זה שצריך עיקר העמל על עבירות בין אדם לחברו בכל הדקדוקים, ללמוד ולקיים. שאלו את החזון איש, זיכרונו לחיי העולם הבא, מה דרגת שיא שיכול אדם להגיע אליה בעולם הזה? אמר להם, לעבור 70 שנה בלי לפגוע באיש. זה השיא. עבודה לא פשוטה. אבל אם לומדים ומשננים את החשיבות, אפשר לעמוד בזה ולהרבות אהבת חינם בעם ישראל. להצליח בזה צריך לעבוד על מידת הוויתור. במידה זו מרוויחים הכל. שני ילדים התווכחו על 100 שח. זה אומר שלי וזה אומר שלי.
אחד האחים אומר לאחיו, תשמע, למרות שאני בטוח שהכסף שייך לי, אני מוותר לך לא לצער את אבא. האבא ישב בחדר, התמוגג מנחת. נתן לילד 1,000 שקל, כי בשביל כבודו הוא ויתר על כסף שהוא בטוח שהוא שלו. ככה אבינו שבשמיים, רואה שאתה מוותר, נותן לך בהרבה יותר מהוויתור. לא לצער את השכינה, לעשות נחת רוח בשמיים, מה השם ישפיע, חיים, פרנסה, בריאות, שלום בית, כל טוב, חינוך ילדים, מה שתרצו. הרי 120 שנה אדם מגיע לעולם האמת, יבקש שיוותרו לו, יבדקו אם גם הוא ויתר, אם ויתר יוותרו לו. ויתור על כסף יכול לקנות לך חיים ובריאות ונחת, לא טוב? אפשר לקנות את זה בכסף? בברכות סמך מסופר שהלל הזקן הגיע לעירו, שמע כל צבחה, אמר בטוחני שאין זה בתוך ביתי. עליו הכתוב אומר, מי שמועה רעה לו עירה, נכון ליבו בטוח באדוני. מה זאת אומרת שהוא היה בטוח שזה לא מביתו? מאיפה הביטחון? למה אין צדיקים שהיה להם פורענות בבית? מאיכן הביטחון? אלא ריבותינו בשבת נונה אומרים, אין איסורים בלא עוון. וכל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל פשעיו. הלל היה בטרן גדול. והיה מעביר על מידותיו, ובכך הוא כיפר על כל עוונותיו. וכיוון שאין איסורים ולא עוון, אז הוא בטוח שאין כל צבחה בביתו, שהרי אין לו עבירות. אדם יכול לצום ולסגף את עצמו שנים כדי לתקן עבירות, אבל אדם מבטר ומעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. אם אדם היה יודע מה מעלה זו של מעביר על המידות, היה צריך להתחנן שיעשו לו משהו לא בסדר כדי שיוכל להעביר על המידות. וכך הוא מטיב לעצמו בעולם הזה ובעולם הבא. וגם מכלל ישראל הוא מונע גזרות ופורענויות. בדורנו שומעים הרבה מריבות בעניין ירושות. אבא נפטר, משפחות לא מדברות אחד עם השני. שווה להפסיד עולם הזה ועולם הבא בשביל כסף? לא מפסידים במחלוקת רק עולם הזה, גם עולם הבא. אם לא תלך ביושר, גם איתך לא ילכו ביושר. יהודי שטבעו אותו $200,000, התייעץ עם עורכי דין. אמרו לו, לא יכולים להבטיח לך מה תהיה דעת השופט. הלך להתייעץ עם גדולי ישראל, ללכת למשפט או לא, או להתפשר. אמרו לו, אם הוא מכיר בעצמו שבדרך כלל הוא ישר עם הבריות בכל העניינים, יכול ללכת למשפט בלב בטוח שיצא זכאי בדין. אבל אם אתה לא פועל בישרות עם הבריות, יגלגלו עליך מידה כנגד מידה שתפסיד במשפט. זאת בדיקה לאדם. אם הוא לא ישר עם הבריות בענייני בן אדם לחברו, כגון שהוא מרמה בכספים, או דורש ירושה שלא מגיעה לו על פי דין,
משמיים ימצאו מקום וזמן לגלגל עליו את אותו חוב וגדול יותר לשלם מידה כנגד מידה. מה אדם חושב? שעין של מעלה לא רואה? שהוא יעשה מה שרוצה ויצליח? מידה כנגד מידה לא בטלה. אפילו אם ירוויח ולא ביושר, אומר ירמיה הנביא, עושה עושר ולא במשפט, בחצי ימיו יעזבנו, ובאחריתו יהיה נבל. פעמים הוא מצליח לעשות עושר לא ביושר, אבל או שהוא יעזוב את העושר וימות בחצי ימיו, או שהעושר יעזוב אותו בחצי ימיו. אבל מה שברור, באחריתו יהיה נבל. שווה? ודאי שלא. אז כל אחד יעשה חשבון איך בורחים ממחלוקות ומריבות שהן יותר מאש, וגם אם בטוח שאתה צודק. היה מקובל גדול בשם הרב לייבוביץ', שאלו אותו פעם למה יש כל כך הרבה צרות בעם ישראל, אמר בגלל המחלוקת. אדם במחלוקת גם אם צודק, ידע שגורם צרות בעם ישראל, חוץ מהצרות האישיות שלו. בניסיון זה לא פשוט, אבל עלינו להתעזר ברוב עוז ותעצומות, לברוח ממחלוקות, לוותר, ולהרבות אהבה ואחווה בעם ישראל, ובזה זוכים להסיר כל חולי וכל גזרה רעה מאיתנו ומעם ישראל, ומקרבים את הגאולה השלמה עד שנוכל להודות לשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. שבוע טוב לכולם. רבי חנניה בן אשי אומר.